אנחנו בפינתנו הקבועה, פינת ההלכה. היום אנחנו לומדים את סעיף ט"ז, י"ז בסימן ג' וגם את סעיף א' בסימן ד'. סעיף ט"ז בסימן י"ג הוא ממשיך לנו את כל העניין הזה שדיברנו עליו, קדושת האדם גם כשהוא נמצא בשירותים, ולכן אומרים לנו חכמים, כיוון שאדם צריך לשמור על קדושת הברית שלו, לא צריך לגרות את עצמו בגירויים מעבר למה שכבר לצערנו יש, לשמחתנו, כי זה מוביל אחר כך לבניין העולם, כמובן כל דבר מנותב למקומו ובזמן הראוי, ובכל זאת אומרים לנו חכמים, לא הותר לנשוי לאחוז בעמה אלא להשתין, אבל להתחכך לא. סעיף י"ז אומר השולחן ערוך, המשהנק אביו עובר משום בל תשקצו, ואני מוסיף את נפשותיכם. מדוע? כיוון שאנחנו יודעים, מסביר הרב באורות התשובה, סור מרע ועשה טוב. הדבר הראשון שאנחנו משייכים אותו, זה לעניין של התנהגות ודתיות. אומר הרב, נכון, אבל זה חלק שני, זה חלק רוחני עליון, שסור מרע ועשה טוב. סור מרע, דבר ראשון, זה תשובה גופנית טבעית. תשובה גופנית טבעית, הווה אומר, האדם מרוקן מעצמו את החלקים הקלוקלים שיש בו. הווה אומר, הולך לשירותים. כשאדם נפנה לנקביו, בין קטנים, בין גדולים, הוא בעצם מנקה את עצמו מפסולת, הוא סר מרע. כשהוא נקי מפסולת, הוא יכול להתחיל ולעשות טוב. נכון שזה שייך גם לצדדים הרוחניים, אבל קודם כל, הגופניים. וזה מה שאומרת לנו פה ההלכה, שולחן ערוך אומר לנו בסעיף י"ז, שהוא סוף סימן ג', המשהן לקוו עובר משום בל תשקצו את נפשותיכם, כי מי שנמצא בלחץ של יציאה לשירותים, הראש שלו, המחשבות שלו, לא נמצאות במקומות נקיים וטהורים, ותמיד אנחנו רואים שלפני שאדם רוצה להתעסק בדברים שקשורים לבניין העולם, הן תפילה, הן סעודה, כל דבר שאדם צריך לעשות אותו כדי לקדם את עצמו, צריך קודם כל להיפנות. הנהגה טובה, דבר טוב, אבל אם הוא מתאפק כדי לא ללכת לשירותים, הוא עובר משום בל תשקצו את נפשותיכם, כי הוא גורם לעצמו להישאר עם פסולת במקום שהיא כבר רוצה מאוד לצאת החוצה. בסימן ד' סעיף א', אומר לנו שולחן ערוך, ירחץ ידיו ויברך על נטילת ידיים. נטילת ידיים של בוקר היא ניתקנה, כפי שמביא המשנה ברורה, על פי דברי רבותינו הקדמונים, כן? על שני דברים. שיטה אחת אומרת, ידיים עסקניות, אין? וידיים עסקניות, הכוונה היא שאתה לא יודע בלילה איפה טיילת, ולכן כשאתה קם בבוקר תיטול ידיים, אולי נגעו במקום טומאה. בית, כיוון ששינה היא אחד משישים במיטה, דבר שהוא אחד משישים במיטה, כשאנחנו קמים בבוקר, אז אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, קדוש ברוך הוא החזיר נשמה לפגרים מתים, כיוון שמוות זה טומאה, עכשיו שאנחנו באים וחיים חיים חדשים של בוקר חדש, אנחנו צריכים ליטול ידיים להיטהר. אז שתי סיבות יש, ראש ורשב"א, שיטה אחת אומרת, משום שידיים עסקניות הן, שיטה שנייה אומרת, משום טומאה שחלה עלינו. אם אנחנו שמים לב, שיטה אחת מדברת על הצד הגשמי, ושיטה אחת על הרוחני. אז מה באמת נפסקה ההלכה? דוגמה למשל ניתן, מי שישן בכיתת כוננות, עם סרבל וכפפות נומקס. זאת אומרת, הוא ישן עם כפפות ועם סרבל. יש אפשרות שהוא ייגע בידיו באיזשהו מקום בגופו? לא. גם לא בנעליו, יש לו כפפות. מכאן שאתה לא יכול להגיד ידיים עסקניות, אז אולי לא צריך לטול ידיים בבוקר. התשובה היא כן, אנחנו פוסקים כשתי השיטות. גם בצד הגשמי של ידיים עסקניות, וגם בצד הרוחני של דיני טומאה וטהרה, שבלילה היינו יותר בממד של טומאה, כיוון שהייתה לנו פחות אפשרות של חיות. אומר הרמ"א, ויש אומרים, גם אשר יצר, ואפילו לא עשה צרכיו. כן, ואנחנו יודעים שאנחנו בבוקר, מי שלא צריך לעשות צרכים, כנראה שיש לו בעיה, כל מי שקם אחרי שינה צריך לצרכים, לכן אנחנו מברכים את כל הברכות ביחד. נטילת ידיים ואשר יצר, לאחר שנטלו ידיים, היינו בשירותים, עוד פעם נטלנו ידיים, או קודם שירותים, ואחר כך נטילת ידיים, זה כבר דיון למקום אחר. מה הם הפסולים לנטילת ידיים לסעודה? כשרים לנטילת ידיים לתפילה. מי הוא? יש מי שאומר שלא מברך עליו. ולכן אומר לנו השולחן ערוך, כדאי, הטוב ביותר, כן, על אף
שלא צריכים לדקדק לנטילת ידיים לתפילה כמו לסעודה, אבל נטילת ידיים של בוקר אנחנו מאוד מדקדקים בה, ויש מי שאומר שאם המים לא בדיוק בכל הפרטים שנמצאים בסימן קופסא מח לגבי נטילת ידיים לסעודה, אז לא לברך על המים האלה, אבל בכל זאת אנחנו משתדלים שתהיה נטילת ידיים בנטלה, במקום הראוי, לא בשום מקום שהוא נקרא מקום טומאה, וכך אנחנו נוטלים ידיים בבוקר, שלוש פעמים לסירוגין, מוסיף המשנה ברורה גם פעם רביעית, יש כאלה שנוהגים, ובסופו של דבר אנחנו נוטלים ידיים כהלכתם, מברכים נטילת ידיים, מברכים אשר יצר, כמובן שהיינו בשירותים. בעזרת השם, מחר אנחנו נמשיך. תודה.